נמאס לכם מחדרי המתנה? תפסים אינסופיים מבלבלים אתכם? נמאס לכם מתורים ארוכים וטיפולים כלליים שאינם מותאמים אישית? עבור רבים מערכת הבריאות עדיין נתפסת כמסורבלת, לא אישית ולא יעילה. הגיע הזמן לפתרון טוב יותר. הכירו את העתיד של שירותי הבריאות, SK Cure. בעיות מודרניות דורשות כללים חכמים יותר. הטכנולוגיה הדיגיטלית של ימינו הופכת את שירותי הבריאות לפשוטים, חכמים ומותאמים אישית עבורכם. SK Cure משלבת מומחיות רפואית עם בינה מלאכותית כדי לבנות פתרון מותאם אישית, מהתייעצות ראשונית ועד משלוח של פתרון מותאם עד לפתח ביתכם. SK Cure מלווה אתכם לאורך כל מסע הבריאות שלכם, מהאבחון הדיגיטלי, בו ננתח את מצבכם הרפואי באמצעות הערכות חכמות ואינטואיטיביות, דרך שיחה עם רופאים מומחים שמקשיבים ומנחים אתכם בהתאם לתוכניות טיפול מותאמות אישית, המבוססות על בינה מלאכותית ותובנות קליניות, ועד מרשמים דיגיטליים וניטור חכם. המשמעות היא שירות מהיר, מאובטח ומסונכרן תמיד. תכשירים מורכבים בהתאמה אישית הם הפתרון האולטימטיבי. התכשירים אישיים ומיוצרים בטכנולוגיה רוקחית מתקדמת. ערכת הטיפול האישית שלכם מגיעה בדיסקרטיות במשלוח עד הבית ובצירוף תמיכה שוטפת, עדכונים בזמן אמת, ניטור רציף ומעקב פשוט המעניקים שליטה מלאה בתהליך. אנו מטפלים במגוון בעיות אינטימיות, מנשירת שיער ועד לאור בריא וזוהר, הסרת ורידים, ניהול משקל, פרסביופיה, קושי בקריאה מקרוב ואורח חיים ארוך ובריא. אנחנו כאן בשבילכם. הבריאות שלכם ראויה ליותר מהנחות ונחושים. SK Cure מונחה קלינית ומחויבת לטיפול שקוף, איכותי ונגיש לכולם. אלפי משתמשים כבר סומכים עלינו, לא רק בגלל הנוחות, אלא בגלל הבהירות, הבטיחות והתוצאות האמיתיות. אל תסתפקו בטיפול גנרי. הצטרפו ל-SK Cure, שפרו את מצבכם הבריאותי היום, וגלו את הגרסה הבריאה והחזקה ביותר שלכם.